כבר 3 חודשים אנחנו סוחבים את הרגליים להצגה הזאת. אבל זה כיף, החזרות ממש כיף. וואו, קרח, תיזהר חלק. לנו יהיה. וואו. אודי. וכל כך יו, קרח. יהודים במאה. כמה נשארו? עוד 8 שבועות בערך, נכון? 6 או 8, משהו כזה. כן, בערך 8 שבועות בערך. לפנות בבקשה. ברגע שאתם יודעים את זה בעל פה, אז גם תחזרו ותשחקו ותהיו חלק מהריקוד, מאחור גם. כמה זמן נשאר עד ההצגה? פחות מ8 שבועות. אנחנו ממש בלחץ. ואנחנו צריכים להיות בלחץ. יש לנו כמה חסרים, וזה קשה לעשות את הריקוד בלעדיהם. ואז שנבוא בשבוע הבא הם לא ידעו אותו, ואז נצטרך ללמד אותם. עם עבודה קשה והרבה חזרות, זה הולך להיות פיצוץ. מי צריך תיאטרון עברי בטורונטו? הקהילה הישראלית והקהילה הקנדית. ישראלים צריכים תיאטרון כזה בטורונטו, וגם יהודים שנשואים לישראלים צריכים תיאטרון כזה בטורונטו כדי להבין את בני הזוג שלהם. יש פה קצת הפרדה בין הקהילה של הישראלים לקהילה של היהודים, ואני חושבת שתיאטרון הישראלי זה משהו שמאוד מחבר. אני מרגישה שיש לי איזושהי שייכות, איזה משהו שאני יכולה יחד איתו להמשיך להזדהות זהות אישית. ב-15 שנה האחרונים, 10-15 הגיעו לפה 50,000 ישראלים, ולפחות ב-10-15 שנה האחרונים הכמות של הישראלים שמגיעים, חלק חוזרים, אחרים באים, זה כזה הלוך חונסו, הוא כל כך עצום, שכל זמן שהתחלופה הזו, שבאים אנשים לפה, זה יימשך. איך מתחילים עם תיאטרון? מאיפה משיגים את המשאבים להקים הצגה? לא משיגים, זה פשוט עובדים על שוסטרינג, זה ממש ככה. אי אפשר לבוא ולהגיד, אוקיי, אנחנו רוצים תיאטרון. רוצים תיאטרון, צריכים אנשים שיקימו אותו. זה קצת צמוד, לא? תודה, תרים ידיים. בכל הכבוד, יש איזה תנועות שאתה עושה? כן, זה קצת צמוד נראה לי. צמוד זה לא בעיה, כי זה צ'חצ'חי. אוקיי, יש חולצה גם? אנחנו אוספים דברים מהזבל כדי לעשות. אנחנו קונים את הצבע הכי זול ואת הבגדים הכי, אנחנו לא ממש, ואפילו אוכל או דברים כאלה כדי לשמור, שבסופו של דבר נתאזן. זה שיש לנו את הגב של הפדרציה, שהם נותנים לנו את החדרים לחזרות. אז העזרה היא מצוינת, למרות שעדיין אנחנו היינו רוצים עוד עזרה עצומה מבחינת עם משפחות, או אנשים פרטיים, או איזה ארגון, שתומך בזה שהיה תורם את הכסף, שנעמוד קצת יותר על הרגליים שלנו. העצים האלה תאמו לנו אותם. אני עשיתי רשימת חומר לפני התחלת הבנייה, ואני
עשיתי חשבון בדיוק מה צריך, והגשתי את זה לעמי, ויש לה תורם נחמד שתורם בכל ההצגות. הוא תורם לנו את העצים, וברגים, וצירים, וכל מה שצריכים. וטוב לדעת שיש אנשים טובים כאלה שעוזרים לנו, והבן אדם הזה הוא אפילו לא יהודי, הוא אפילו לא משלנו. אין כזה דבר, זה אחד הדברים שמדהימים אותי כל שנה. הצגה הראשונה לא הכרנו אף אחד, זה היה אני ויעל וגליה וזהו, זה כל מי שהיה, 3 נשים שמנסות להקים פה תיאטרון, שבעצם מפחדות שלא שום דבר שלקחנו על עצמנו ואף אחד לא יבוא ליום של האודישן, כי יוצאנו אודישנים ואנחנו מחכים ואולי לא יבוא אף אחד. כשהתחילו לדבר פה על תיאטרון ישראלי, אני פשוט, זה תפס אותי, אני בעצם הייתי מטרידה את תמי, כל שבוע הייתי מתקשרת אליה, נו מתי. ובאו מעל ומעבר האנשים שהיינו צריכים להגיד לא לחלק. אז אם אין בעיה, למה שלא תצאי איתי? אני זוכר ששלחתי לתמי את הרזומה שלי ואת ההדשוט שלי, שזה הכל היה מוכן מבחינה מקצועית, זה די הצחיק אותם כשזה הגיע אליהם. וזהו, ואז התחיל הרומן שלי עם התיאטרון. רגע, גם אני רוצה להגיד משהו. אני נחתתי פה וישר משכו אותי לתוך התיאטרון הזה. אני לא ידעתי מילה אנגלית, אז אני הייתי ישראלי לגמרי, באתי לכאן, ופשוט מישהו מצא אותי וישר דחף אותי לכאן, זה לפי דעתי ממש הצילו אותי, כי פשוט לא היה לי נוח עם אף אחד פה במדינה הזאת. התיאטרון ממש הציל אותי, כי זה שזה היה בחודשים של החורף, זה הפך את אולי את התחבורה לחזרות יותר קשה, אבל לפחות זה נתן לי מוטיבציה לצאת מהבית ולעשות דברים אחרי העבודה, כי אחרת לחלוטין אין. ההצגות האלה, השירה בציבור, הערבים בעברית, זה תשובה לאחדות. אתה מבין שהבתים האלה אינם שייכים לכם מבחינה חוקית? 2 ידידות שלי שהיו שותפות להפקה אז, המליצו עליי, והלכתי לבחינות לבוסטן ספרדי, ובבוסטן ספרדי שיחקתי 2 תפקידים, ועכשיו קזבלן שהוא בחזה קלאסי שנהניתי ממנו בתור ילד, והשירים שלו הפכו לממש קלאסיקה, אז בהחלט זה מאוד מרגש להיות חלק מההפקה הזאת. שקט היום ביפו. שקט. שקט מאוד. מת. מי מת? לא, הכוונה שקט. במחזמר הזה אני השוטר מזרחי. אני אמור לשחק אותה יותר כמו השוטר אזולאי פחות או יותר. היו אתמול אמריקאיות לא שוב. חברי אורי קרוננבלט, הוא כבר 3 או 4 שנים מנסה לשכנע אותי להשתתף בתיאטרון. אני אמרתי לו שאני לא שחקן, אני לא... הוא אמר שאף אחד לא שחקן כאן, וזה תיאטרון קהילתי. אני, איך אומרים? בן אדם יציב. תיאטרון המפגש שמעתי לא הרבה אחרי שהגעתי לפה, הגעתי לפני כמעט 2 לכאן, וכשהגעתי בעצם נחתתי אצל יוסי שמשחק את השוטר בהצגה. אמר לי, יש אודישנס. אתה בא? אמרתי לו, בטח. כאילו, לא חשבתי פעמיים. זה חיידק שנמצא המון שנים אצלי, מחכה להתעורר. ככה נבנה התיאטרון פה, מזה שאנשים פשוט התחברו אחד לשני ומאמינים באמונה שלמה שזה דבר חשוב לקהילה. העם דורש צדק חברתי, העם דורש צדק חברתי, העם דורש צדק חברתי. קזבלן זה הישראלי שיש. זה הזמן להתעורר, הבית מתעורר, בעצם מאחורים ביחד די להסתדר. תרימו את היד, תפתחו את הפה, תנו לנו את סיכוי שהם יחזיקו עוד הרבה. זה הזמן להתעורר. אנחנו גדלנו על זה. שירים, ריקודים, גדלנו על זה. לא משנה איפה גרת, זה תמיד, זה היה חלק מהחיים.
כל הכבוד, וכולנו יהודים, וגדלנו, זה היה חלק מהחיים שלנו. אני רוצה לדעת מה אתם עדיין עושים פה. נו, ואיפה נהיה? במקום שבו אתם תיירים חוקיים ולא פולשים? איך פולשים? זה מהמדינה שמו אותנו פה, לא ככה? אז עכשיו המדינה רוצה שתלכו מפה. אבל לאן? לאן נלך? קזבלן מתאר את ישראל בשנות ה-50, כל הקבוצת עמים הזאת שהגיעה לישראל ומנסה להתערבב ביחד ולחיות ביחד ולהבין אחד את השני ולתמוך אחד בשני ולשנוא אחד את השני ולקחת אחד מהשני. מי יזרוק אותי מפה, אתה, אה? פה ביפו אני מחלק רישיונות, לא העירייה. שנעשה לו קצת קוסמטיקה על הפנים כזה? די, בלי אלימות, הוא עוד יקרא למשטרה. העלילה מתרחשת ביפו של שנות ה-50, וזה על שכונה שרוצים להוציא ממנה את האנשים כדי לבנות בתים חדשים. בעוד 10 ימים יעלו לכאן בולדוזרים ויגלחו את השטח. אבל למה? לא ניתן! מתי שטוב לכם, שמים אותנו פה בבתים של הערבים, ומתי שלא טוב לכם, זורקים אותנו מפה. השטח הזה כבר נמכר ליזמים. הנה, רוצים לזרוק אותנו לבתים שלנו עכשיו. רוצים? אל תדאג שמעון, זה בחיים לא יקרה. האנשים לא רוצים לפנות את השכונה. אני חושב שלא בדיוק את מתארת את זה נכון. רצו לזרוק אותם בגלל שרצו לתת את הבתים האלה לאנשים שחשבו שמגיע להם יותר מבחינת המעמד שלהם והכסף שלהם. זה בעצם היה שורש הבעיה שהוא נמצא בארץ עד היום. מי שיש לו מנסה לזרוק את מי שאין לו ולקחת לו. זה המציאות. ברור שיש גם סיפור אהבה בין מרוקאי לאשכנזייה, שזה היה no, זה היה אסור בהחלט. והסיפור של קזבלן הוא מאוד יפה, כי קזבלן הוא מרוקאי. אתה תניח לביתי, היא מה? היא לא בשביל טיפוס כמוך. והוא בעצם אבל נעשה מנהיג השכונה. אפילו שמרוקאי זה נחשב אז לפחות. לא כמו האשכנזים שהם היו כאילו אינטליגנטים והיותר מעמד יותר גבוה. אז כל הדבר הזה שבעצם הוא רלוונטי גם היום. אני חושבת, לא השתנה הרבה מאז. אנחנו גרים בעיר כמו טורונטו, שהיא אחוז האנשים שמדברים אנגלית בלי מבטא בכל סביבה שהיא הוא יחסית נמוך. אני חושב כולנו נתקלים במה שנקרא התנגשות תרבותית, כל אחד יש לו את התרבות שלו, והוא לפעמים פתוח לתרבות אחרת ולפעמים לא פתוח לתרבות אחרת. הייתי ככה סתם הולך והחזה מתוח, כולם אומרים איזה קנון עובר בסמטאות, עושים שלום מכל חלון, כל הכבוד, כולם היו יודעים אז טוב מאוד, למי יש יותר כבוד, כולם היו יודעים אז טוב מאוד, למי תמיד למי יש יותר כבוד. אז אני חי בטורונטו 9 שנים כבר, יש לי 2 ילדות מדהימות ואישה מדהימה, ואנחנו חיים פה בטורונטו בשלווה. כולם היו יודעים אז טוב מאוד, למי יש יותר כבוד. הפחד שלי לא היה מזה שאני אמצא את הדמות של קזבלן אצלי, הפחד שלי היה אם הקהל יקנה את זה או לא. אני לא בדיוק נראה מרוקאי, לא הייתי צריך להשתזף או לצבוע את האור או כל הקלישאות הרגילות של איך שאנחנו חושבים שמרוקאי צריך להיראות. כולם היו יודעים אז טוב מאוד, למי תמיד למי יש יותר כבוד. יש!
עצם זה שאני מהגר בארץ חדשה קצת עזר בכל העניין הזה. אני מנהלת גן יהודי באזור טום היל. הגן הוא על מתכונת חצי עברית, חצי אנגלית, שהילדים חשופים לשתי השפות. אני מאוד מאוד דוגלת בשיטה של משחק חופשי, והבעה אישית וחשיבה חיובית. אומרים שהעתיד שלנו כאן בארץ זבת חלב ודבש. בינתיים הרובה שרה, לא משהו. במחזה אני מגלמת את מריומה, שהיא ממוצא קורדי, והיא דמות מצחיקה ודומיננטית. אבל העירייה לא נותנת לחיות בשקט. היא מזכירה לי את סבתא שלי, זכרונה לברכה. מריומה הייתה אישה מאוד מאוד חזקה, נראה שהיא מאוד חזקה, מאוד opinionated, מאוד בעלת דעה. החנויות שוות הרבה כסף, אנחנו לא שווים. אני מאוד מתחברת למחזה מכיוון שיש את העניין של העלייה של כאילו העלייה של המרוקאים והאשכנזים והיחס שהיה בארץ באותה תקופה. ואני זוכרת עוד מהבית, אבא שלי הוא גדל בקזבלן, והוא שינה את השם משפחה שלו מאמור לאמיר, כדי להישמע אשכנזי יותר. חשבנו כאן, במדינה שלנו, בעזרת השם, נהיה שווים גם. אבל הבן אדם לא שווה אם אין לו כסף. אני חושבת שבתיאטרון אתה יכול בעצם להבהיר את המסר של גזענות, אפילו בצורה בוטה. משהו שאולי אתה לא יכול להגיד את זה כל כך במציאות. ואני חושבת שזה נותן לכל אחד ואחד את ההזדמנות לחשוב ולהגיד אולי אני גם גזעני, ואולי יש איזשהו מקום לשיפור. תראה, זה שיהודים עבדו אז בהלוואה בריבית בתקופה הזאת, זה היה אז, זה מה שהיה, זאת הייתה המציאות. זה לא ששייקספיר המציא את זה. שייקספיר מצא את זה. איך הוא כתב את הדמות, אם זה אחד הוויכוחים הכי גדולים היום בעולם, אם המחזה הסוחר בוונציה הוא מחזה גזעני או לא. Actors and directors that put their pain into monologues or their happiness, or poets that will put their emotions. So I think that really, without reality, without having faced some kind of adversity or a challenge or even any kind of emotion, it's really hard to create art because you don't know what you're creating. הבת שלנו נמצאת איתנו בתיאטרון מפחות או יותר מהתחלתו, וזה התחיל פשוט בגלל שלא היה לנו בייביסיטר. אז צירפנו אותה, ולאט לאט היא השתלבה. היא אומנם לא תמיד הכי מבסוטית בעולם, מכיוון שהיא באה מתחום האומנות, והיא טוענת שאנחנו לא מספיק מקצועיים. אבל היא הצטרפה והיא תורמת, והיא לומדת עברית, כן, אז... מגע שלו ביד, וכל גופי ירעד, מבט אחד. יש לי קשר, הייתי פה מההתחלה, כאילו, שנה השישית שלי, הייתי פה עם אמא ואבא, אז כל שנה הם רוצים ללכת, אז למה שאני לא אבוא איתם? זה קשה כאילו לראות את אמא ואבא עושים את משהו שאתה כבר עשית איתם הרבה שנים, ואז פתאום לא לעשות יותר, ואני חושבת שהם רוצים להמשיך עם זה, אז למה שאני לא? אני כל כך פוחדת, אני כל כך פוחדת.
למה אף פעם לא יצאת איתי נגיד? כי אף פעם לא ביקשת ממני, פשוט כמו שצריך. ואם אני אבקש פשוט כמו שצריך? אז או שאני אסכים או שאני לא אסכים. קוראים לה רחל, והיא בעצם כמו הנסיכה של יפו כזאת. יש שם את כל הקונפליקט של האשכנזים מול המזרחים, אז היא מייצגת את הצד האשכנזי יותר. היא בחורה צעירה כזאת, מאוד של בית, די עושה מה שההורים אומרים, ואז כנגד כל הסיכויים היא מתאהבת בקזבלן, שהוא ההפך לחלוטין מכל מה שהיא גדלה עליו. כל אחד צריך להיות עם מי שמתאים לו. אבא! תיכנסי מיד הביתה, אמרתי. תיכנסי מיד הביתה. עובדתית אני אשכנזייה, אבל אף פעם לא חשבתי על זה, לא הבאתי לזה מחשבה אשכנזי או מזרחי. אני יותר מגדירה את עצמי כישראלית, אין לי קטע עם העדה שלי כל כך. רציתי להראות את השלבים, איך שהגענו לבניית התפאורה. זה התחיל בהתחלה מסקץ' קטן בעיפרון, ובסופו של דבר לבניית התפאורה עצמה. אני נמצא פה 47 שנה במדינה הזאת, בקנדה. אני חשמלאי במקצועי. אני גרוש, יש לי 2 בנות שתהיינה בריאות. התחלתי את דרכי, היו לי 3 בנות למעשה. לצערי הרב, אני איבדתי בת אחת, את הבת האמצעית שלי, הדר, בצורה מאוד טרגית. היא נסעה לטיול במזרח הרחוק, ושם קרה מה שקורה בהרבה מקומות. מישהו היא הותקפה, ולא יצא מזה בחיים. הבת הזאת גם כן הייתה לה זיקה למשחק, לתיאטרון. לקחתי אותה לתיאטראות, היא שיחקה בתיאטרוני ילדים. ואחרי שזה קרה, אני החלטתי לשאת את דגלה. וזה גם כן היה אחת מהסיבות שחוץ מהזיקה שלי עצמי למשחק, אני החלטתי גם לנסות להמשיך את מה שהיא כל כך רצתה תמיד. והנקודה הזו כל כך חשובה לי, שאני גם ביקשתי שיכניס אותה בתוכניה. אני פיזיותרפיסטית, יש לי קליניקה משלי. ויש לי 2 ילדים קטנים, הבת שלי בת 7 והבן שלי בן 4. אומרים שבגוף של ניסימוב יש סימנים שחורים, אשר השאירה לו אשתו בגלל העצבים. התפקיד שלי זה גברת שפיגל. זה אישה פולניה שבעצם דוחפת האף לכל מה שלא קשור אליה, אבל יש לה תמיד מה להגיד על כל דבר. נכנסת לכל בגלל זה אני רוצה לעשות את זה באנגלית. מכניסה את האף לכל הדברים, כל מה שלא קשור אליה, היא עדיין, gives her 2 cents worth. Okay. It's a very, very real character. It's my grandmother, it's my mother. It is actually very funny. When they ask me to do certain things, I'm kind of thinking, how would my mother do this? How would my grandmother react to this? And that's kind of how the person I'm portraying is my family members. My kids are half Jewish and half Chinese. And I think that, like in Canada, there isn't a huge difference because just everybody is something, right? So in Canada, it's really easy to exist in that sense. Because my kids understand that they are Jewish and they're half Chinese. So they get the best of both worlds. They get Hanukkah and they get Christmas. And they get Chinese New Year and they get Passover and Easter. So they get like everything, which is fun for them. But if they grew up in Israel, they would probably have a much harder time. So truly is what do you look like, what's your definition? What defines a person, right? Like what makes a person Chinese? My husband is Canadian Chinese, so his heritage is Chinese, but he's a Canadian. So
is he Chinese or is he Canadian, right? I'm an Israeli that I was born in Israel, but I grew up here. So I'm an Israeli Canadian, or am I a Jewish Canadian? Like, what am I, right? So it's really, what is your definition of what you are and what a person is? רגע, גם אני רוצה להגיד משהו. אתה, ניקו? כן. There's the character Nico. He says exactly what it should be. He says, אני רומני, ברומניה הייתי יהודי. ופה בארץ בא שלי, לישראל, אני רומני. ולקחתי לי אישה קורדית, סרינה. ילדה טובה כפרה. נכון. ואני אוהב אותה ואנחנו מסתדרים. אז אני חושב ככה, כמו שאנחנו מסתדרים, כולם יכולים להסתדר עם כולם. לי מאוד חשוב לשמור על הקטע הישראלי שבי, וקצת עצוב לי שאני מרגישה שאני מתחילה לאבד אותו. אז אם הייתי צריכה לבחור, הייתי מעדיפה שהילדים יהיו יותר ישראלים. בבית ישראלי בכלל. בת שלי פעם ניסתה להעמיד אותי במצב לא נעים, אז היא שואלת אותי, אבא, תגידי, מה אתה, עם מי אתה הייתי מעדיף שאני אתחתן, עם אחד שהוא גוי או יהודי כושי? יהודי שחור או גוי לבן? אמרתי לו, תני לי לחשוב על זה. אתה יודע, זה כמו שהבדיחה שבחורה באה לאמא שלה ואומרת, אמא, יש לי בעיה, אני התאהבתי בשני בחורים, אני לא יודעת במי להחליט, מי להתחתן. אחד פרסי ואחד מרוקאי, במי לבחור. אז היא אומרת, תלוי איך שאת מחליטה למות, ממכות או מרעב. את יודע על משהו שקרה? קרה? מה קרה? משהו קרה? בגלל שיש הצגה גדולה בייחוד, צריך קצת להביא דמויות, קצת הן שונות מדמויות שהן בהצגה בישראל. הם לוקחים הצגה בישראל, למשל הדמות שלי זה שמעון. שמעון יש לו אישה, חי בבית עם אישה. פה זה קצת היה בעיה למצוא עוד בחורות בגילאים שלנו, 30, בגיל הזה. אז החלטנו ששמעון יהיה הומו. משהו קרה? כשיקרה, נודיע לך. אבל אני חושב שהצלחנו לעשות עבודה טובה עם זה. מה כבר שמעת? מה ששמעתי. היית מתה שגם ישמעו מאצלך. היית מתה. מאצלי לא שומעים שום דבר. כי אין מה לשמוע. אז אני לא אגיד לכם מה שאני שמעתי. נו, תגידי. היה לנו מחסור בבנים ונאלצנו להוציא שיר אחד מההצגה, שיר נורא אהוב ומה קרה. זה בעצם שיר הבנים, והיה לנו הרבה בנות. והיה איזה קטע שמדברות זה לא התיישב טוב ולא מצא את מקומו, זה לא היה נכון. ואז אמרנו, הם בעצם, אוריאל והצוות החליטו שצריך לעשות מזה בעצם שיר מכל הקטע הזה. אנחנו לא איבדנו את המחזה הזה ולא עבדנו על כל השירים מכל מיני סיבות של כוח של שחקנים. והייתה לנו סצנה מקסימה של השכנות. ופתאום עלה על דעתי שבעצם אנחנו לא יודעים את מוזיקה, אבל אפשר יש לנו כישרון, יש לנו את דפנה שיכולה לכתוב. והיא ישבה, לפי דעתי, בכמה שעות, היא הלחינה את השיר הזה. והם נתנו לי את הטקסט, וזה היה נורא קשה, כי זה היה מילה פה ומילה שם, והייתי צריכה פשוט לבנות את זה לשיר, עם פזמון. מה קרה? קרה, על הכסף לא אמר. איזה כסף? אני דמיינתי את השכונה ביפו בשנות ה-50, שכל אחת מהחלון שלה ועכשיו הרכילות חוגגת. הם רואים הכל, הם שומעים הכל, הם יודעות הכל, בעצם צריך בלשון נקבה. הם יודעות הכל, הם רואות הכל, וזה החיים שלהם. מה קרה? מה עשית? מה ראית? מה שמעת? וזה הפך לפזמון. איך זה הלך? עוד יום חדש, פורח בשכונה, נו מה חדש, נו מה? אצלנו מה חדש? אולי תגידי אולי תגידי את, רק אני, מה ראית, מה שמעת, אומרים, בגוף שלי סימות יש סימנים רבים.
prefer to raise your kids for their sake? In Canada or in Israel? I would raise my kids in Canada. I prefer to raise my kids in Canada. Not necessarily because of their culture, but more because of the opportunity that you do have in Canada. What do you like about Canada? I love Canada. It's my favorite place. Every time I travel somewhere, I love coming back home. If it's safety in the streets, if it's the fact that people are actually relaxed. Because I mean, we have really, really good life. I definitely have embraced Canada way more than anyone else that was born in Israel on this show. קנדה מאוד מאוד יפה, היא מאוד כבשה את ליבי עם כל האגמים שלא נגמרים. קנדה זה דבר עצום בעצם, אנחנו שוכחים שישראל זה לא רבע מאונטריו, זה בעצם כמו טורונטו, קנדה זה המון המון גוונים ודברים שונים. לפני 4-5 שנים קניתי קייק, ומצאתי את הדבר הכי מופלא שיכולתי למצוא לעצמי, לצאת לאגמים, אני מטעינה אותו לאוטו. יש לפעמים כשאין לי הרבה זמן אני יוצאת לאגמים היותר קטנים ורק מקיפה אותם, לוקח שעה. אבל זה שלווה מושלמת. יש שקורה שפשוט כל הטבע הזה, כל היופי הזה, הפיצוץ של האושר בלב של כל זה פשוט המקום הכי יפה שאפשר להיות בו, וזה באמת, נולדים לי גם שירים בלי שאני אנסה אפילו. אני זוכרת שיר אחד שכתבתי, שההשוואה הזאת בין ישראל לקנדה, כתבתי, כל כך הרבה צבעים יש פה לסתיו, כל כך הרבה מקום לזוז, נותנים כבוד לאישיות שלך, נותנים כבוד לאנושות. אבל הפזמון הוא, ויותר מכל אני מתגעגעת לטעם הים על הגוף. וזה בעצם, תמיד זה חרוט בנו כבר, הגעגועים האלה. לפעמים אני מפחדת שזה געגועים למשהו שאולי כבר לא לגמרי קיים. אני בטוחה שהוא עוד קיים, אבל צריך למצוא אותו בישראל של היום. כולם תמיד אומרים שאין כמותך כזבלן, אבל יוקים ישר בפרצופך כזבלן. מיום שבאת לעולם אמרו אתה לא בן אדם, תמיד סכין, כללות, מכות ודם, כזבלן. הגעתי לקנדה בכלל כדי לנסות לפתח את קריירת המשחק שלי במה שנקרא נורת' אמריקה. הגעתי לטורונטו בעקבות זה שחתמתי עם סוכנות פה ונכנסתי לאיגוד והיה נראה כאילו הדרך מתקדמת למקום שאני רוצה שהיא תתקדם אליה. אחד הדברים שמבחינתי היה המקל הכי גדול בגלגלים שלי פה לקריירת המשחק זה היה השפה והמבטא. תרד ממני כזבלן. שיחקתי בוויניפג ב7 הצגות שהן מה שנקרא professional performance. כשקיבלתי את התפקיד הראשון שם והתחלתי לעבוד פתאום ולשחק באנגלית, פתאום, למרות שאני מדבר אנגלית די טוב, פתאום הבנתי מה עובר על שחקנים שמגיעים למקום שאין להם שפה, ופתאום אתה מבין כמה השפה היא נשק תרבותי או כלי תרבותי, ואם אין לך את השפה ואתה לא בא מהתרבות, זה פתאום, המעבר הוא הרבה יותר קשה. פתאום קיבלתי תפקידים של the villain, של the wife cheater, stuff like that, שכאילו יותר מתאים לאנשים עם מבטא לעשות. שאיש כבר לא יצחק על כזבלן. לכאורה לקנדי שנולד פה ודובר אנגלית כל החיים שלו, יראו פשוטים, לך היו הרבה יותר קשים.
תפסיק לצעוק יומם בליל כמו חזן על קבר, הגיע הזמן שתתרגל להיות לרגע גבר. נמאס מכל ההצעות של כל אחד, כבר זמן שתעשה הכל לבד. אל תתנהג כמו נמושה, תראה איזו בושה, תרד ממני קזבלן. בייחוד אנשים שקשה להם, הם אנשים שבדרך כלל נתפסים כאנשים הפחות טובים. קשיי שפה. אנחנו רואים את זה פה בקנדה, דרך אגב, לא מעט. אנחנו רואים אנשים פה עם קשיי שפה שמתייחסים אליהם אחרת, הרבה פחות טוב. דבר ראשון שעושים פה זה ללכת להיסל על מנת, זה דבר ראשון שאני עשיתי, לשפר את האנגלית שלי כמה שיותר מהר, להגיע למצב שאני לא נשמע כל כך זרים. המבטא שלי הוא built in, הוא לא ילך כבר לעולם, אני כבר אומרת את זה לכולם מראש, שלא יצפו, למרות שאני 20 שנה בקנדה, תמיד יהיה לי מבטא ישראלי. אני מנהל מאפייה, אני מנהל את גרודזינסקי בייקרי. במאפייה פה בטורונטו, אני לא באמת ראיתי טיפוס כמו סרבסקי, אנשי העירייה, אנשים של הפקחים של המזון, הם בדרך כלל אנשים שהם מקצועיים, הם יודעים מה הם עושים, הם מהירים בצורה מקצועית ומסודרת, אין להם את העניין הזה של התעלות עליך. אני חושב שבקנדה קודם כל יש את העניין של איך שאנחנו כיהודים מסתכלים על האחרים שחיים איתנו פה, על הזרים, על הגויים, והרבה פעמים מה שאני רואה זה אפליה שלנו כיהודים כלפי העמים האחרים. אני מכיר אנשים, חלקם חברים שלי, שאומרים, קנדה לא מעניין אותי בכלל, זה לא מזיז לי בכלל. אין לי כלום במדינה הזאת, זה לא מעניין אותי, אני רק חי פה, אוכל פה, יושן פה, מרוויח פה עשרות אלפי דולרים בחודש לפעמים, ו-I don't owe them nothing. זה מאוד מציק, זה מאוד מרגיז, כי יש לך אחריות. המדינה נותנת לך דברים בסופו של דבר. במיוחד מדינה כמו קנדה. push up. Okay, and slow down, and push up. הרבה יותר קל לשים לכם על השולחן פה מאשר בארץ. And push up, exhale. Nice. במקצוע שלי, אם אני משווה אנשים שעובדים במקצוע שלי בארץ, אין סיכוי שהייתי מרוויח מה שאני מרוויח פה. שבסוף היום, אחת הסיבות הכי גדולות שאתה מתמקם במקום זה אם אתה יכול לפרנס את עצמך או לא. אוקיי, that was good. high five. That's good. אבא שלי ניסה כל דבר אפשרי לעצור אותי, הוא בעצם, אחת מהסיבות שהוא בא לכאן זה בשביל שאני לא אצטרך לצבא, לא אצטרך ללכת לצבא. והוא עשה, אם זה לקנות לי מכוניות, ואם זה מה שלא יהיה בשביל להשאיר אותי פה. ובסוף זה עבד. היו לי כמה ניסיונות קטנים לחזור לארץ. ניסינו, ובדרך כלל הבירוקרטיה שברה אותנו, ויותר מדי תכנונים שברו אותנו, ובאמת הבת לא מצאנו את המסגרת הנכונה, וכל פעם מסיבות שונות ומשונות, אולי זה פשוט לא היה זמן, אולי לא ניסינו מספיק, זה בעצם נכשל. אם אני הייתי חוזר לארץ, החיים שלי היו נראים אחרת לגמרי. מי יודע? אי אפשר לדעת. מצד אחד יכול להיות שאיזה סקאד היה מחסל אותי, או מצד שני יכול להיות שהייתי איזה עורך דין מצליח בארץ. מי יודע? גרנו בדרום. אז מדי פעם כשלחמאס או לג'יהאד האסלאמי או איזה נודניק אחר גירד באוזניים, הם פשוט שלחו עלינו טילים, והיינו מתעוררים באמצע הלילה ורצים לממ"ד, ואלה לא חיים. אני, איך אומרים? בן אדם יציב. אתמול הייתי בזבל, היום אני בזבל, אבל מחר, גם מחר אני אהיה בזבל. יש לי בית מאוד יפה בארץ. הוא עדיין שלי. לא מכרתי אותו, אני לא מתכוון לקרוא אותו בקרוב. ואנחנו לא השתמשנו בבית הזה, השתמשנו רק בממ"ד. תקופות ארוכות, הילדים לא הסכימו לעלות לחדרים שלהם, בצדק. כי למשל, קיץ,
הכל בסדר, חופש, יום שישי, 4:45 או 4:45 בבוקר, אני כבר לא זוכר, הכל פתוח, והסירנה מתחילה, היא ליד החלון שלנו. אתה רץ כמו משוגע, יש לך 38 שניות, ואתה יודע שיש לך 38 שניות עד שהבום מגיע. ואתה רץ כמו משוגע, מתוך שינה, אתה עדיין בתוך חלום, קורע את הילדים מהמיטה, גורר אותם למטה, כמו משוגע, אתם רצים כולכם, כל המשפחה רצה לתוך הממ"ד, סוגרים את הדלת ואז יש בום שמוריד את כל הבית. והילדים מסתכלים עליך בהלם, כי הרגע הראת אותם מהשינה. אלה לא חיים. אלה לא חיים, וכשאף אחד לא פותר את הבעיה ולא מנסה לפתור את הבעיה, ואני גם לא יודע איך פותרים את הבעיה. יש לי כבר פה חיים, יש לי משפחה שהיא פה, הילדות שלי פה, הן רגילות, יש להן חברות פה, הן לומדות בבית ספר על גיאוגרפיה קנדית והיסטוריה קנדית, ואני יושב ומדבר עם הבת שלי על זה, כן, אז יש לי את הנפח הקנדי, או את הנופח הקנדי, אני מקבל מהבנות, ואני מקבל מהסביבה, ואני מקבל מהעבודה, כי אני עובד עם קנדים כל הזמן. אני לא הולך לגור בישראל, אני לא הייתי אומר ברחתי משם, אבל אני חושב שזה שעברתי לקנדה נתן לי רק דברים טובים, ואני יכול ללמוד הרבה מהקנדים. מישראל אני לקחתי כל מה שאני צריך. אני אבוא לבקר שם מלא, אני אוהב את המדינה הזאת, אוהב את האנשים שם, אוהב את הקולצ'ר, אבל אני לא אגור שם, זה לא המקום שלי. אני גם מכיר ישראלים שלא רוצים לשמוע מהארץ. אני מכיר אנשים שנמצאים פה גם כן איזה 40-45 שנה, היו פעם בטעות בארץ, או שלא מעניין אותם בכלל. הם שמה שישברו את הראש. לפני איזה 15 שנה, זה היה ב-98, מיד אחרי הפטירה של הבת שלי, חזרתי ארצה. אז בשנת 98 הייתי כבר פה 31 שנה. אז אמרו לי, איך אתה יכול להתרגל עכשיו אחרי 31 שנה פתאום לארץ? אמרתי להם, זו כל הבעיה, אני פה 31 שנה, עוד לא התרגלתי לקנדה. זה היה די נכון, זה די נכון, אני עדיין אומר את אותו דבר. למה אתה לא חוזר? כמו שאמרתי, הייתי שם 3 שנים בארץ, אבל מסיבות שלא תלויות בי, ממש לא תלויות בי, אני מצאתי את עצמי פה חזרה. לחזור ארצה זה... כמה שהגיל הוא יותר מבוגר, ככה זה יותר קשה להתאקלם בארץ. בהתחלה תמיד אתה חושב שאתה כאן זמני, רק לתקופה זמנית בלבד, ואתה חושב שתמיד אתה תחזור, אבל עם הזמן אתה לומד לאהוב לאהוב את השקט שיש כאן, שחסר קצת בארץ. כשהגעתי לקנדה, אני הגעתי בידיעה שאני חוזר לארץ, ולאט לאט הדברים התחילו להתגלגל, להסתדר, בית, ילדים, עבודות, חופשות, אפשרות להסתובב במקומות שאנשים רק חולמים עליהם. וזה השאיר אותי פה. And I think there's kind of like a gradient of how Canadian you are when you come from Israel. So you come and you're like, you know, your first 5 years or so, you're still very, very Israeli. You're trying to adapt to the Canadian culture, which is a lot more relaxed, a lot more laid back, and kind of like very, you know, they always say Canadians are always very pleasant. We always say please and thank you. But then, you know, you get into that 5 to 10 years and you become a little bit more Canadian. I think the main part is when you go back and you see yourself as Canadian. That is the point when you know that you can't go back to Israel. מדברים עליכם. מבחינת חזרות, אני הייתי צריך להיות כמעט בכל החזרות שעשינו.
וזה לא קל, זה לעזוב את המשפחה ב7, 7:30 בערב, ללכת, להגיע בזמן, בתקווה שכולם מגיעים בזמן, לעשות עבודה של 2-3 ולחזור הביתה. זה מאוד קשה, היו כמה פעמים שהיו אנשים שהיו שנה אחת ושנה אחרי זה כבר לא חזרו, כי זה הוציא אותם מהמשפחה והבעל או האישה לא היו מרוצים להתמודד לבד עם הבית. כן, ודאי, יש למה כל ערב ולמה אתה הולך, וזה ברור, אם אני לא אעשה הצגה על הבמה, אני אעשה הצגות בבית, אז עדיף שאני אוציא את האנרגיה הזאת על הבמה. הנה דיברנו. המשפחה עכשיו. היי. תעמדו במקומות. אוקיי, די. תעצמו רגע עיניים, תתרכזו, תיכנסו לתפקיד. תחשבו מה אתם עושים. הופה! ילדה קטנה, צוחקת צחוק רחב כזה, יד הרגשתי איך כמו סכין אליי נכנס פה בחזה. מיליון פרחים שלחתי לה, 2 מיליונים מכתבים, אחת המשך לצחוק רק שיגע ברחוב את כל התושבים.
אז העונה הבאה יצר לך? זו נפילה מטורפת. תחשוב שאתה 5 חודשים משקיע את נשמתך ואת כל כולך למשהו, ומגיעים לפיק, זה כמו פסטיגל, זה 3 הופעות אחת אחרי השנייה, בסוף שבוע אחד ארוך ומטורף, ואז ריק, וויד. וויד הזה זה לא עסק פשוט. לכל מקום אשר אליו אברח, ישנו מקום שלא אשכח. זה כל שנה אחרי שנגמרת ההצגה, אני נכנסת לתקופה של איזה שבועיים שזה ריק מוחלט, שאני לא יודעת מה לעשות עם הזמן שיש לי פתאום. והאמת שאני ממש מחכה, אני כל הזמן שואלת אותה מה קורה עם ההצגה הבאה. זה חיידק, החיידק הזה הוא, חשבתי שאני אאכיל אותו קצת והוא יירגע, אבל החיידק הזה כשאתה מאכיל אותו הוא גדל. והוא ממשיך לטרוף בכל פה, צריך להאכיל אותו עוד ועוד. זה כמו בית שני ללכת לשם. זה כבר נהיה משהו שהוא כבר חלק מהשנה שלי. אני יודעת שיש תקופה בשנה שזה מה שאני עושה. אולי תגידי מה קנית, מה היית, מה שמעת. שבוע הבא אני נוסעת לארץ לתמיד. החלטנו לפני חודש שזהו זה, איך השיר אומר? שלום, אני נוסעת, אני לא רוצה שתלוו אותי הלאה. לא שיש לי אשליות בקשר לישראל, אבל עכשיו הגיע הזמן להיות בארץ. אנחנו חוזרות, אני והבת שלי, והיא עושה עלייה. היא אזרח עולה ואני אזרח חוזר. ואנחנו נורא מתרגשות. עזבנו אתמול את הבית, מכרנו הכל, החלטנו לחזור לארץ קלות, ולזרום, ולשמוח וליהנות, ולא להגיד לכולם שאומרים לנו, אתם עושות טעות. לא, זה מתחלק. חלק אומרים, אתם עושות טעות נוראית, וחלק אומרים, איך שאנחנו מקנים בכם על האומץ. ואנחנו שמחות בהחלטה, זה מה שנכון לנו עכשיו, אנחנו רוצים את המשפחה, ואנחנו רוצים עברית, ואנחנו רוצים חוצפה ישראלית, ואנחנו רוצים את טעם הים על הגוף. זה מה שמחכה להם. זה מה שמחכה לנו. מחכה לנו הרבה חום. אגם אחד. אבל אתה יודע מה? זה כמו בנסיך הקטן, שהוא למד שהשושנה שלו זה השושנה הכי מיוחדת בעולם. לא משנה שיש עוד אלפי שושנים בגן. אז נכון, כאן יש אלפי אגמים, אבל רוצים כנרת.